שלום חברים, היום אנחנו יוצאים לקונו. כשנהיה באוטובוס ניפגש. עלינו לאוטובוס, בדרך לקונו. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. טוב, אנחנו עכשיו עוד שנייה יוצאים, אז כשנהיה בקונו נעדכן. טוב, הגענו לקונו. עכשיו נחכה ל8 וניכנס ונצלם מאוד הרבה דברים כיפים, סלטות, תרגילים חדשים, ראשון בארץ. כן, נקרא כל היום, היום באמת נעשה ולוג מטורף. טוב, אנחנו מחכים שקובי יפתח. בינתיים אנחנו בדרך לאיזשהו קיוסק, אנחנו רוצים לבדוק משהו לשתות, לאכול, לא יודע. נראה איך ילך בקיוסק, ווואלה יש פה מקום באמת מאוד יפה. אז חצי לצלם בקטנה. טוב, אני וגבי כבר בקונו. התחממנו יותר מדי אפילו, קראנו יבלות כבר, אבל עכשיו אנחנו עדיין נמשיך לעלות ונצלם כמה דברים. מקסימום יש לנו תרבושות, טייפים, הכל, אז עכשיו אנחנו באמת, עכשיו נצלם דברים ראשונים בארץ ודברים כאלה. צילמנו כבר כמה דברים. אז עכשיו אנחנו הולכים להפציץ. יאללה. יאללה. תפשיט, תגיד! גבי. פשוט תעזור! Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. צלם, תשאיר. יאללה, אני צלם. איזה כושל, פתאום פרפר, בוא תזיק. וואי סוכה. איזה כושל, לא לזיק. זאת ממש גבוה. ככה? וואי, לא, בקטע שלך. ככה. וואי, וואי. וואו! Телефон, чтобы не пропал. Телефон, сука. Вот он. молодец. חברים פעיל. רגע, הבא יש לו סלטה וכאילו להראות תפור. כן? זה תופעה בלי כלום. למה זה עקום? Ой, браток. Давай, Аля. Да не, Аль. לא, אני אעשה. אני אראה לך איך אני חושב לעשות, ואתה תגיד אם זה נכון או לא. תגיד. טוב, עכשיו אנחנו בדרך הביתה מקונו. היה ממש כיף, אנחנו אפילו. ויש מצב אנחנו נוסיף עוד כמה פגיעות קטנות מפעם הקודמת, כי לא צילמנו באמת מאוד הרבה. ואני לא חושב, אני לא מראים כלום, בסוף טוב, עכשיו אנחנו נשים כמה קטעים. וואו! היי! טוב! וואי גינגר יפה.